החיבור בין קרמי וליידי החל לפני כ-16 שנה. קרמי, שהינו נכה צהל של מלחמת יום כיפור, דאג וטיפל בליידי מרגע שקיבל אותה בתור גורה קטנה. לפני מספר חודשים עבר קרמי להוסטל במרכז, ולמרבה הצער ללא יכולת לקחת איתו את ליידי. ליידי הגיעה לאגודת צער בעלי חיים בישראל תל אביב, ודוקטור איה פרי, שלקחה על עצמה את הפרויקט, טיפלה בליידי והבטיחה שכל שבוע קרמי ייפגש עם כלבתו האהובה, ששימשה לו במשך שנים תמיכה. קרמי, תספר לי איך נפצעת במלחמה. הייתי ביום הכיפורים, חטפנו שוקולד, 5-4-5, דפקו אותם מרקטות מ-4 קילומטרים מרקטות. ואיך נפצעת? אני לא מסוגל להגיד. כמה זמן ליידי נמצאת איתך? כמה שנים? 15 שנה. מאז שהיא הייתה גורה קטנה היא אצלך? היא 3 חודשים. בגיל 3 חודשים, אני אימת אותה. מה היית עושה עם ליידי כל יום? הייתי עושה איתה שעה וחצי בבוקר, שעה וחצי אחרי הזאת. והיית נותן לה לאכול? הייתה ישנה איתך במיטה? בהחלט. בקיצור, התינוקת שלך. הילדה שלי. מה אתה הכי אוהב אצל ליידי? את הנפש שלה, שהיא טובה. הכי הכי טובה שלך להם. והיא אוהבת. הנה, זאת ליידי כשהייתה גורה. אנא מכן, יש משפחה שרוצה את ליידי, נא לטפל בו בעדינות, באהבה נפשית, כי זקוקה לזה ולטפל בו באופן פיזי שתוכל.